היי, אני מור חלוץ, סמנכ"לית שירות בחברת החשמל לישראל, וזהו סרטון אישי עבורכם עם כל הנתונים על צריכת החשמל בשנה שחלפה. בואו איתי. אלו היו נתוני צריכת החשמל בנכס שלכם, ועבורם שילמתם את הסכום השנתי הזה. בואו נשווה לשנה הקודמת. ניתן לראות שבשנת 2023 הצריכה הייתה גבוהה יותר, וזהו התשלום החודשי הממוצע. כדי לנהל את צריכת החשמל הביתית שלכם, תוכלו להיעזר במחשבון החכם הנמצא באתר האינטרנט של חברת החשמל. אני רואה שקיימים זיכויים מייצור עצמי. חדשות טובות, כל חשבונות החשמל שלכם שולמו ואין חובות. כדאי לשפר את מקדם ההספק ולהקטין את העלויות. תוכלו לעשות זאת באמצעות מערכת או התקן מתאימים. כדי ליהנות מראש שקט ולחסוך זמן, אני ממליצה להצטרף לשירות הוראת קבע. ואנחנו, בשנה הקרובה, נמשיך לשפר את השירות ולפתח כלים חדשניים להנגשת המידע האישי שלכם. יש לנו מגוון ערוצי שירות, אפליקציה, וואטסאפ, אתר האינטרנט, מרכזי שירות ברחבי הארץ ומוקד השירות הטלפוני 103. נתראה בשנה הבאה, חברת החשמל לישראל.